טוב, מה איתכם? אם הייתי ברווחה, קצת כואב בגרון, אז אני לא אדבר עם שלי, סתם. נצטרך איתכם כל הלייבים. עכשיו, בערב סטיקר הזה. סטיקר מנצח, מקווה שזה יצליח. טוב, הייתי ברווחה. מה שקרה שם, רוצים שנלך בראשית. מה שקרה בשבוע שעבר. ואני לא רוצה להגיע לזה. אז אני עכשיו פותח לייב. סרטון מצב, 3 דקות. 3 דקות. טוב, לצערי, בת 19, לפני רעיון קבלה בראשית. מי שאומר לי ללכת לשם, לגור שם, להיות שם כל הזמן, שירשום לי בצ'אט. טוב, יום שוב שעבר, אני יכול עכשיו לפרסם את זה, אף אחד לא מונע אותי. טוב, יום שבוע שעבר, שבוע אני לא זוכר באיזה יום, שבוע שעבר כן, יום חמישי או רביעי, היה לי התפרצות מאוד קשה. אני רציתי לפתוח חשבון בבנק, ואסור לי. פשוט אסור לי לפתוח חשבון בבנק. גם המספר שלי בארצות הברית, אבא שלי איבד את הדף לפתוח חשבון בבנק. אני שכחתי מזה, מה שכל הזמן מזכירה לי. אז מה שקרה, התפרצות, שבירת חלון. כל זה עולה גם ליוטיוב וגם על הטיקטוק. טוב, לצערי, ב-19 או יותר מאוחר, אני קצת אעזוב את הטיקטוק ואת היוטיוב עד שיתנו לי את הטלפון. כעיקרון יום ב-19 אני הולך לקבלה, לראות איך שם להתרענן, לראות מה הולך להיות שם, מה הולך איתי, איך לי הולך להיות טוב או לא טוב. אז לצערי נעזוב את הטיקטוק. כמה חודשים אחרי, אני אפתח עוד פעם את הטיקטוק הזה, אחרי הרבה זמן שלא אפתח אותו. השם יישאר פרק שפרצה גיבוי, זה יישאר. ביוטיוב יהיה פריסטייל עם פרק שפרצה, זה יישאר. בפייסבוק, אני לא יודע אם אני אזכור איך באתי עם סרטון לפייסבוק, כי הרבה זמן, כמו שאתם יודעים, הרבה זמן לא פתחתי לייבים בפייסבוק, רק סרטונים ותמונות אני מעלה. כנראה גם זה אני חוזר. זהו, אני כעיקרון צריך להיות במעצר בית. ההתפרצות שהייתה לי. מחר אני פשוט אחר, אז אני יכול לעשות מה שבא לי, בלי התפרצויות, בלי התפרצות סם. אמרו לא, אני אקבל את זה בחומרה, בטוב, לא להתפרץ. זהו, נתראה בסרטונים הבאים, אוהב אתכם.